בדצמבר 2020 נערכה תחרות האקורדיונים העולמית בפעם ה-70 שלה. טרופי מונדיאל דה לאקורדיון, נשיא התחרות מפריז, כפי שאתם שומעים. מתחרים בה טובי נגני האקורדיון מכל העולם, ושופטים בה נגנים בכירים מארצות כמו צרפת, רוסיה, סין ואפילו מאיראן. ויקטור אריוטקין זכה במקום הראשון בקטגוריות מקצוענים מעל גיל 35. כל הכבוד. זו הפעם הראשונה שמשתתפת משלחת מישראל לתחרות היוקרתית הזו. ארבעה מתוך חמשת הנגנים הישראלים יצאו למעשה מתוך המוסד הזה, קונסרבטוריון באר שבע, ואנחנו גאים בהם וגאים בכך יותר. ונמשיך עם מוזיקה יהודית, אוסף של מיטב המוזיקה החסידית. שימו לב לחלק האחרון שביצירה, העיבוד של מאסטרו ויקטור דרנבוים לא מרחם על מי שמנגן קול ראשון. פנטזיה חסידית, בבקשה.